שלום. אין היה ברכות ת' רש צדי ת'. אמר לו, יחי בר קטלה את. אם ככה, הוא חייב מיתה. כלומר, אותו אדם שבא על חמורה. אז למה רק נתת לו מלכות? אמר לו, אמר ענן, מיום הדגלינן מהראין, מהיום שגלינו מארצנו, לית לנו רשות למקטל. אין לנו רשות להוציא להורי. בטלו דיני נפשות. אתון, מה ידה באיתון? אבידו. אתם, מה שאתם רוצים, תעשו. אם כן, מאז הגלות, אנחנו לא דנים דיני נפשות. למה? ידוע, כי צריך סנהדרין, אין סנהדרין בלשכת הגזית. זה סיבה הלכתית. אבל מה הטעם של הסיבה? מה זה קשור סנהדרין עם לשכת הגזית? ומה בגלות שלא נדון דיני נפשות? מה הבעיה? חייב מיתה. אומר הרב, המשפט הוא קשור בקיום האומה בארץ חמדתה. לא רק דיני נפשות, אלא הכל, כל המשפטים, כל השולחן ערוך, כל זה תלוי בהימצאותנו בארצנו. אז איך אנחנו דנים עכשיו דיני ממונות? דנים באופן חלקי בלית ברירה. בלית ברירה. אם לא תדון הלוואות, אף אחד לא ילווה. אז העניים ימותו. אבל כנסות לא דנים. תשלומי כפל, תשלומי ארבע וחמישה, שור טעם, לא דנים. העולם לא ימות בלי זה. הודעות דנים. הודעות והלוואות. מה זה הודעות? אתה חייב לי כסף. אומר לו בדין, אתה חייב לו, אני מודה, שלם. הודעות. זה תקנת חכמים מיוחדת. צריך תקנות חכמים כדי לדון. אבל כללית לא דנים. קל וחומר דיני נפש. למה לא דנים? דיני ממונות. המשפט קשור בקיום האומה בארץ חמדתה. עם ישראל צריך להיות שלם בארצו כדי שנדון דיני ממונות בלי טעות. זה לא חוכמה לדון דיני ממונות. שלם לו, ואם זה לא נכון. אתה עושה עוול. זה באמת אחריות עצומה. דיני ממונות. לא רק דיני נפשות. נפשות עוד יותר. דימי ממונות, נו, טעית, נתקן, לא נתקן, הפסיד כסף. אבל דיני נפשות, אי אפשר לתקן. זה, אצל הגויים יש דיני ממונות. החליטו. מי אומר שהם נכונים? אסור לדון בדיני ממונות של הגויים.
רש"י, התחלת פרשת משפטים. אלו המשפטים אשר תשים לפניהם, לפניהם ולהיות לפני הקום. הרכאות של גויים, גם רמב״ם סוף הלכות סנהדרין, מרים ידו בתורת משה. אסור לדון בהרכאות של גויים. גם אם השופטים הם יהודים, אבל דנים על פי חוק אנגלי או טורקי. אסור. אז למה פה דנים? אז מה אתה מציע? נסגור כל בתי המשפט, ואז המדינה תהיה מלאה גנבים ורוצחים. אין ברירה. מה שיש ברירה, אתה חייב ללכת לבית דין רבני. יש דברים, אין ברירה. בית דין רבני, אין משטרה, אין בתי סוהר, אין מה אפשר לעשות. אין ברירה. הוראת שעה, אני יודע מה. הרי זה אחריות. אסור לעשות עוול. כשאנשים עושים עוול, יודעים. אבל שבית הדין יעשה עוול. אז הגויים ימציאו כללים. מאיפה ימציאו? סברות. ג'רמי בנטם, אנגלי. אחר כך ג'ון סטוארט מיל, אנגלי. הוא אמר ג'רמי בנטם. אנשים יושבים בבית הסוהר שנים על דבר של מה בכך. ועל דבר חמור לא. צריך שיהיה מידתי, פרופורציונלי. אבל איך נחליט? הוא אמר, המשפט זה משהו הכי טוב להכי הרבה אנשים. מה שטוב לך מזיק להרבה, אסור. מה שטוב לך לא מזיק, לאף אחד מותר. אם יש סתירה, זה טוב לי, זה רע לאלה שניים, אלה שניים. כי שניים זה יותר מאחד. זהו, הגיוני. אדון בנטם, מותר להרוג תינוק אחד, להציל מיליון אנשים? לא. למה לא? למה לא? לפי דעת. הוא לא יודע מה לענות. אנחנו מצטטים אותו כי זה הבסיס של החוק בכל מדינות המערב. הדילמה של הרכבת. טראמווי דילמה. רכבת איבדה בלמים. רצה על הפסים. עוד מעט היא תדרוס חמישה אנשים שעובדים על הפסים ולא יראו אותה. ויש אחד עובד על המסוף. מה? מבינים? מפנה, שכחתי את זה. מפנה את הכיוון. הוא עובד על המסוף. הוא יכול להסב, מתסב. שם יש אדם אחד. האם עדיף שיהרגו חמישה? או אחד, ודאי אחד. אבל חמישה זה טבעי. אחד. זה אתה גורם. מה אתה אומר? הרוב אומרים, לסובב, שיהרוג אחד. של הבית. האיש השמן על הגשר. איש שמן נשען על הגשר, מסתכל, והרכבת מתפרצת. אם אני אפיל אותו, הוא יפול מול הרכבת, יצור אותה. תפיל? לא, לא. מה זה שונה מהמקרה הקודם? מה אין הבדל עקרוני. רק יותר אלגנטי לעשות מלעשות. יש פתרון אחר.
נו מה? לדאוג שהבלמים יהיו תקינים, כן. יפה מאוד, זה באמת פתרון מבריק. עכשיו יש רכבים אוטומטיים, נכון? עוד מעט זה יגיע לארץ. הרכב האוטומטי נוסע. יש 5 אנשים על הכביש. מה הם עושים? לא יודע, הייתה תאונה. הם על הכביש. מסובב. שם יש אדם אחד. מה הפקודה שאתה שם באוטו? זה כבר לא נושא ללימוד. זה לדעת איך אתה מתכנן את האוטו. פעם ראיתי סרט קטן, יוטיוב, של 30 דקות. אבא עשה את זה לילד שלו, זאת אומרת, יש לו רכבת, אז פה הוא שם 5 אנשים, פה אדם אחד, ויש כזה מסעף. הילד מסתכל, לוקח את היחד, שם על יד 5, והרכבת פלאץ' מפילה את כולם, זה בסדר. אז החוק של הגויים, אסור לטעות. גם לנו אסור לטעות. מה, למה נטעה? יש שולחן ערוך. ושולחן ערוך זה ככה אוטומטי. ובבא מציע, בבא קמא, בבא בתרא, זה כזה אוטומטי. צריך הרבה חוכמה להבין את המציאות. צריך הרבה חוכמה במקרים המורכבים להכריע. זה לא פשוט דיני ממונות. הרוצה להחכים ילמד דיני ממונות. דיני, בהחגת המזון, תחמיר או לא תחמיר, כן. נפל הכפית במזלג, בסדר, תזרוק את הכפית, אל תזרוק את הכפית. אבל פה אי אפשר להחמיר. אי אפשר להקל, זה שני אנשים. אז אתה צריך חוכמה. יש, תמיד הרמב"ם אומר, תורה וחוכמה. מה זה תורה? מה שכתוב. אני רציני, אני לומד, לומד, לומד. חוכמה זה להבין. לדעת להשתמש. אם היית צריך רק חוכמה, לא צריך ללמוד, רק תורה, לא צריך ללמוד גמרא. ארוך ומסובך. בקיצור, ריף. אבל יש צריך חוכמה להבין למה ולדעת להכריע במקרים מסובכים ומורכבים. אני לא יכול בלי אוויר עד ארץ ישראל מחכים. אני אעשה עוולות. אז למה דנים דיני ממונות? אמרנו, זה הוראת שעה, הודעות ולוואות, מה אתה רוצה? לא יהיה עוד, אם אפשר לגבות הלוואה, אף אחד לא ילווה. אז זה נזק יותר גדול מאשר פעם תהיה הלוואה, החזרה לא תקינה. כי אף על פי שהמשפטים הם תוצאות פרטיות לעובדות יחידות הנשאבות מהכללים הגדולים, הכתובים והמסורים. מה הבעיה? למה אני צריך ארץ ישראל? יש לי כללים גדולים, כתובים ומסורים. רמב״ם, משנה, גמרא, שולחן ערוך. עכשיו אני צריך לגזור. לגזור מה? לגזור תוצאות פרטיות לעובדות יחידות. המקרה הזה, הוא הלווה לי, הוא כן, לא, החזיר, מה, זה, טוב, אז התוצאה תהיה כזאת. מהכללים הגדולים אני גוזר הלכה במקרה הזה. מה הבעיה? בשביל מה אני צריך אוויר עד ארץ ישראל? מורה תועד, אני אומר לך, אני אשאר.
מכל מקום. צריכה עם זה להיות האומה בכלל עומדת בקיומה ובחזקתה. שאז הלב מרגיש יפה את כוח היושר במשפט הנצרך לפי תכונת האומה. הלב מרגיש מה ישר לו. מה זה קשור ללב? לא פוסקים על פי הלב, פוסקים על פי השולחן ערוך. מדי פוסקים על פי השולחן ערוך. אבל כדי להבין טוב את השולחן ערוך, אני אצטרך מין הרגשה כזאת. וזה אני יונק מעם ישראל יושב אצלי. סנהדרין ממדלת, אם אני לא טועה, לא דנים דיני נפשות ביום שישי. למה? אם הוא יוצא זכאי, אין בעיה, הביתה. אם הוא יוצא חייב, צריך לינת הדין. כל הלילה לומדים, ולמחרת, דיין אומר, אתמול אמרתי ככה, עדיין אני אומר ככה, עדיין, דיני נפשות. ואם דיין אומר, אתמול אמרתי ככה, והיום אני חושב אחרת, אחרי לינת הדין, כל הלילה, שוב דנים, ועוד פעם לינת הדין. אז מה הבעיה? אם יום שבת יחליטו שהוא חייב מיטה, לא מוצאים להורג בשבת? טוב, אז יוצאו להורג ביום ראשון. עינוי הדין. עינוי הדין, הכוונה שכבר נפסק מה יקרה לבן אדם, ומושכים אותו עוד יום, אז הוא אוכל את עצמו, אסור. כל זמן שלא פסקו, זה לא עינוי הדין. הוא מקווה. אבל אם בשבת פוסקים, אם בשבת כל אחד אומר, אתמול אמרתי ככה, יום ככה, צריך להוציא אותו להורג בשבת, ואי אפשר. עומד הגמרנו בבעיה. תעשו לינת הדין ליל שבת או מוצאי שבת, וביום ראשון יהיה דיון חוזר. עומד הגמרא, לא. למה? הדיין שכח. מיום שישי עד יום ראשון הוא שכח מה הוא אמר. אם הוא אמר שהוא חייב מיטה או לא. זה דיינים עם זיכרון זה. הוא שכח אם הוא אמר שהוא צריך למות או לא. אומרת הגמרא, מה הבעיה אם הוא שכח? יש סופרי הדיינים. שלושה. אחד רושם דברי המזכים, אחד דברי המחייבים, אחד דברי שניהם. גיבוי. לכן אם הדיין אומר, שכחתי מה אמרתי שלשום, כבוד הרב אמר כך וכך וכך. אומרת הגמרא, לא. רק רושמים מה הוא אמר. לא רושמים מה היה לו בלב. וליבא דאינשי, אינשי זה שוכח. זה משחק מילים, ליבא דאינשי, אינשי. לב האנשים שוכח. הדיין יודע מה הוא אמר, חייב או פטור. אבל עומק ההרגשה נעלם תוך יומיים. קורה לכולנו. לפני שלושה ימים הייתי משוכנע שזה, זה, זה. היום אני כבר לא יודע למה הייתי משוכנע. הייתי משוכנע 100% היום. אני, זה נכון, אני אמרתי את זה, אפילו כתבתי את זה. זה לא מדבר אליי. הלב שוכח. אז אתה רואה מפה, שבוודאי הדיין הוא לא פוסק על פי האף, על פי הלב. לא?
חביתה. הכל הוכחות של תוצאות פרטיות לעובדות יחידות הנשאבות מכללים הגדולים הכתובים המסורים. אבל הרגש שבלב, שמסייע בהכרעה, הלך לו. אפילו גדולי החכמים שבסנהדרין ובדיני נפשות. רב כותב תשובה אחרי כמה שנים, אני לא משוכנע. שני דתי. מה הוא לא משוכנע? אבל יש פה נימוקים. יש נימוקים כאלה, יש נימוקים כאלה. הרגשת הנימוקים. איגרת של הרב קוק. שתיק רב. יקשו עליו קושיות, הוא לא יודע לענות. שתיק. אז אין הלכה גם אותו. הלכה... הוא לא חזר בו. כשיענה, הוא לא מצליח לענות. אבל הוא משוכנע שהוא צודק. הוא לא מצליח לנמק. תשובת החתם סופר. יקשו עליו קושיות. אני לא חוזר בי. ככה הלכה. נכון, יש קושיות? יבוא מישהו יותר גדול ממני, יתאר את הקושיות. אני לא חזר בי. כמובן זה בגדולי עולם. זה לא אנחנו. אני צודק. למה? יבוא יותר חכמים ממני, יבוא חכמים יותר ממך, יזרוקו אותך החוצה. איזה לא, חתם שלושה. אז צריך הכל בהוכחות, אבל הרגש, הליבי הזה, הוא מסייע. אז הלב מרגיש יפה את כוח היושר במשפט הנצרך. לפי תכונת האומה. הוא מרגיש מה ישר. מה ישר? מה זה מה ישר? מה ישר לבריטים או מה ישר? לא, מה ישר לנו? לפי האומה. זוכים המלך, אלכסנדר מוקדון. הוא רצה לדור, לראות איך אנחנו דנים. בא לבית דין. כן, מה הבעיה? הוא מכר לי בית ומצאתי אוצר בקיר. אמרתי לו, זה שלך. הוא אמר, לא, זה לא שלי. מכרתי לך בית קומפלט. אז היה אוצר בקיר, זכית באוצר. אני לא קניתי אוצר. אני קניתי בית. זה מקח טעות האוצר. לא נכון, מה אתה רוצה? שאני גנב? מחזיר לך בית, זה כל הבית. ואתה רוצה שאני אהיה גנב? יש לך אולי בן? יש לך אולי בת? אולי תעשו שידוך. הבעיה תיפתח. אמר אלכסנדר מוקדון, ככה אתם דנים? כן. ואתה? אני, חותך את הראש לזה, חותך את הראש לזה, לוקח את האוצר. ויש אצלכם גשם? כן. יש אצלכם בהמות? כן. בזכותם יש גשם. כלומר, על פי התכונה היוונית, זה מה שעושים. זה היושר היווני. אבל זה לא לפי היושר שלנו. אבל היושר שלנו, איבדנו אותו. לא לגמרי, אבל במידה מסוימת, בגלות. יהודי הוא לא רוצה לעלות לארץ. איבד משהו מהאושר, מהיושר. משהו לא ישר, משהו לא נורמלי. הוא מרגיש אמריקאי ולא ישראלי. משהו לא ישר. הוא אפילו יהודי פה.
אתה הולך לצבא, לא. השם ילחם לכם. משהו חסר לו מהיושר. ונו, בדיוק שצריך ללכת לצבא, אמרתי, זה בדיוק את השאלה. איפה כתוב בתורה שצריך ללכת לצבא? ואומר השם, השם אמר, דבר עם ישראל, והיה כל איש מבין 20 שנה ילך לצבא. זה לא כתוב. הרב ציודה במאמר למצוות הארץ אומר זה פיקוח נפש של העם, זה פיקוח נפש של הארץ, זה פיקוח נפש של קידוש השם. אבל למה אין פשוט? צריך ללכת לצבא. תשובה, כי זה פשוט. לא צריך. לא צריך לומר. אמרנו, התורה ניתנה לאנשים נורמליים או לאנשים פסיכיים. נורמלי. אדם נורמלי, לא צריך להגיד ללכת לצבא, נו. זה בא ישר, נו, מה. אבל יש שלא הולכים, אז הם לא ישרים. יש גם חילונים שהולכים, אבל הם לא ישרים. למה אתה לא הולך לצבא, אדון חילוני? כי אסור להציק לערבים, תלך, לך, לך, לך. משהו לא... לא ישר אצלו. הוא לא השם, זה הגלות. אולי ראש הממשלה בממשלה מוכנים לומר שירושלים זה שלנו? כל ירושלים, גם האזור הזה. לא מעיזים לומר. יהודה ושומרון, לא מעיזים לומר. למה? לא נורמליים. מאמר של הרב ציודה, תמימים נהיה בעם ובארץ. זה בגלל שאנחנו לא נורמליים בגלל השואה. אז אנחנו לא מעיזים לומר, יהודה ושומרון, זה שלנו, ירושלים, זה שלנו, לא מעיזים. לא נורמלי. אנחנו לא אשמים, לא נורמלי. אבל משחזרנו לארץ, אבל זה לא שאתה חוזר לארץ, אתה מיד נעשה נורמלי. אדם בבית חולים, עשו לו ניתוח, חושבים שהוא יהיה קם מהניתוח, מתחיל לחוץ בחוץ, עם נעלי פלדיום. לא, הוא שוכב במיטה, שהוא מחלים. צריך ללכת לבית החלמה, לא יודע מה, בית הבראה. לשכב... לשכב במיטה, לשבת על יד שולחן עם כובע כזה של גמד וחלוק ואוכל עם כף עץ דייסה. מה, מה רוצים ממנו? לא, לא מיד הוא מתרפא. 2000 שנה בגלות, אני חושב, אפשר להתרפא כל כך מהר. אבל התרפאנו, זה הולכים לצבא, ברוך השם, אבל יש עוד לא התרפאו. לכן, ועל פי הנטיות הפנימיות שבאות בנפשות צדיקות ובריאות, השתנו הסברות הפועלות בניתוח דרכי משפט. הרי יש סברות שונות, הרי יש מחלוקות. איך שיש מחלוקות? רבי מאיר, רבי יהודה, הראש ככה, הריף ככה, השולחן ערוך, הרמ"א. תמיד יש מחלוקות. איך זה יכול להיות שיש מחלוקות? הרמב״ם הקדמה למשנה. כי יש סברות שונות לאנשים שונים. זה סברה טובה, זה סברה טובה, אבל יש סברות שונות. לכן זה טבעי שיש מחלוקות, כי הוא אומר, התורה שבעל פה היא מן השמיים. אז איך יש מחלוקות? מה השם אמר? השם אמר מה שאמר. אבל המקרים החדשים, הפרטים שצריך לגזור מהכללים, יש סברות שונות לאנשים.
אז הסברות משתנות מאדם לאדם, וגם ארץ ישראל וגלות משתנות הסברות. ועל פי הנטיות הפנימיות שבאות בנפשות צדיקות ובריאות, ארץ ישראל, צדיק, בריא, נורמלי, השתנו הסברות הפועלות בניתוח דרכי משפט. אני צריך לנתח. אם אין לי מה לנתח, אם זה פשוט, מקרה פשוט, אז לא צריך דיינים וזה, זה פשוט. אבל דיני נפשות זה מסובך. היום לא דנים דיני ממונות, לא דנים. מחתימים שני הצדדים על כתב בוררות. הדיינים עושים בוררות. הם משתדלים לעשות בוררות כמה שאפשר, כמו דין תורה. אבל זה בנוי על חתימת שני הצדדים. מה זה בוררות? אני לא יודע שולחן ארוך, אני יהודי פשוט. אני אשתדל לעשות ביניכם צדק. זה בוררות. תחתום, תחתום. בסדר, תשלם לו פרה. וגמר. יש חיסרון לבוררות, זה לא בדיוק דין תורה. יש מעלה, שלום, אמת, הולך מהר, וזה, טוב, נגמר. אז עכשיו כל בתי דין זה בוררות. אם שני הצדדים לא חותמים, אי אפשר להכריח. אני תובע אותך לבית דין רבני, זה בית דין רבני. אתה מוכן? לא, לא, הוא לא יכול לעשות. אתה מוכן? אז הסברות הן מסובכות. צריך אנשים צדיקים ובריאים שהשתנו הסברות הפועלות בניתוח דרכי משפט לנתח. תמיד אנשים שואלים, שואלים לי מגמרא כל כך הרבה, כל כך הרבה. קצר לעניין, ריף וזה. לא. זה ללמוד את הסברות. גם החייל, הקצין הישראלי, הוא הקצין הכי טוב בעולם, בכוח האלתור. גם צבאות אחרים יודעים להילחם, כשהכל הולך לפי התוכנית. משתנה התוכנית, הם כבר לא יודעים מה לעשות. הקצין הישראלי, הוא יודע ללתר. הוא יודע לומר סברות. יודע ליזום, ללתר, אימפרוביזציה במצבים בלתי צפויים. מכשירים אותו לזה. ממציא פתרונות. הוא יצירתי. עם ישראל הוא יצירתי. סתם, בכל דבר. אחרת לא יכולנו לשרוד בגלות. אנחנו ברוסיה. פוגרומים מגיעים לאמריקה. צריך ללמוד שפה חדשה, הרגילים חדשים. אחרי דור אחד, we are American. אמריקאי מכף רגל ועד ראש. איך קוראים לך? סובלובייצ'קיץ. אבל אי אפשר לנחש שהוא היה ברוסיה. הוא נעשה לגלל אמריקאי. יש לאחר זה בדיחה. קצת אנימין, גוון אנטישמי, על החוש הסחרני של היהודים. סוחרים טובים. יש ספינה טובעת. אומר הקברניט, לזרוק כל מסע תפוזים לים, ארגזים לים. עדיין טובעת. יש פה משהו לזרוק, יהודי. לזרוק לים. עדיין טובעת. עוד משהו לזרוק, קושי. זה בן אדם? זה לא. גם היהודי לא בן אדם. זורקים. אחרי כמה ימים, תופסים דג גדול, לוויתן, פותחים את הדג. היהודי יושב, מוכר עם ארגז תפוזים, מוכר תפוזים לקושי, יש שלט, לוי אנד לוי ממשיך. ואתה לא מתרגש, בכל המצבים.
הוא יודע להסתדר. אז ככה זה דיני נפשות, דיני ממונות, וקל וחומר דיני נפשות. אז דיני ממונות, אמרנו, יש חלק מהדברים, תקנת רחמים שם. דיני נפשות, זה אחריות גדולה מדי, אתה תוציא אדם להורג. אלא אם כן, הוראת שעה. הוראת שעה, גם בימינו יש דיני נפשות. מה זה הוראת שעה? תשובת הרשב"א. יש כל מיני מאפיונרים, רוצחים על ימין ועל שמאל. שים אקדח בכיס, אתה פוגש אותו, תרוקן את המחסנית, אומר רשב"א. אבל מה זה? צריך הוראת שעה, הוראת שעה. הוראת שעה צריך סנהדרין, אומר, לא צריך סנהדרין. צריך בית דין גדול. ואיפה בית דין גדול? אני בית דין גדול, בסדר? הוא לא בית דין גדול של כל העולם. הוא בית דין גדול של האזור הזה בספרד, לא יודע, קטלוניה. אני בית הדין הגדול, גמרנו, מה? מה, ניתן להם להסתובב ולרצוח על ימין ועל שמאל? תחוקן לו מחסנית וגמרנו. זה משהו אחר. זה הוראת שעה. רוידף. מויסר. סיפרתי, היה מוסר אחד באליסנה. מוסר יהודים לגויים, לא יודע, וזה, מוצאים אותם להורג. הוא בא להתפלל לבית הכנסת ביום הכיפורים. אמר עריף, לסקול אותו, עכשיו. לקחו אבנים, סקלו אותו בתוך בית הכנסת. הוראת שעה. בית הדין הגדול, עריף, היה ברוסיה, יהודי, הוא גם מסר יהודים, אמר הרב, רודף, להרוג אותו, אסף כמה צעירים, הוא היה בא להתפלל בעיניים סגורות, לקחו שק, כלופ, הכנסו אותו בשק, הלכו לים, שמו אבנים, קשרו, זרקו, גמר. אלמנתו מסכנה, נתנו לה כסף. הוא בא בחלום לרב. אמר, מה שהרגתם אותי, מגיע לי. אבל למה באמצע 18? הפסק. סיפור אמיתי. אז זה מיוחד, זה משפט אייכמן, אין היום דיני נפשות, בסדר, בסדר. זה מיוחד. והרגו עוד. טוב, יש במסגרת צהל, זה משהו אחר. אבל לא במסגרת צהל, אייכמן זה לא קשור לצהל. ועל פי הכללים הגדולים, שהם ניכרים רק בחיים שלמים של האומה. בחיים השלמים של האומה. כלומר, מה זה חיים שלמים? מקדש, כזה סנהדרין, בלשכת הגזית של בית המקדש. מלכות, נבואה, מקדש, סנהדרין, ארבע יסודות של האומה. תורה ונבואה, כהונה ומלכות. אז, מתראים בבירורם הפרטים היותר קטנים על פי יושרם האמיתי. אז אפשר לרדת לפרטים ולהבין את הפרטים בצורה מדויקת. אם לא, ודאי הבנתי את העיקרון, אבל אז שיורד לפרטים, זה מורפל, אני לא יודע. על כן, החלק היותר גבוה במשפט דיני נפשות, שזה כבר אחריות עצומה, אם הוא מת, הוא מת. לית לן רשותא מיומא דגלינן מהארעין. אמנם, בשלב מסוים, הרומאים אסרו עלינו לדון דיני נפשות. אמר רבי שמעון בר יוחאי, לית ענן
חכים ימי דן. אנחנו לא מספיק חכמים. זה דומה למושג שהזכרנו, לא זוכר. לא, לא, לא. זה מושג שהרב קוק מזכיר. אונס שיש בו רצון פנימי. אז היינו חייבים לדון דיני ממון, נפשות. היה סנהדרין, היה הכל. אבל הרומים עשו, הרומים עשו, הרומים עשו, יותר טוב. לטענן מחיקים עידן, אנחנו לא מספיק חכמים. אמנם זה לא גלות, אבל חצי גלות. למה זה חצי גלות? אתה בארץ. אתה בארץ, אבל אתה תחת שלטון רומאי. מהר"ל, התחלת נצח ישראל. עם, מצב טבעי, לא טבעי. נורמלי, לא נורמלי. טבעי, בארצו, יחד ועצמאי. אם אנחנו בארצנו, אבל חלק באמריקה, זה לא טבעי. אם אנחנו בארצנו, אפילו כולנו, אבל יש שלטון בריטי, זה לא טבעי. בארצנו, יחד, עצמאי. בזמן הרומאים, היינו בארץ. כנראה כולם, עולם כולם, כולם. אבל לא היינו עצמאים. זה כבר מצב לא נורמלי, חלקית. לכן, מה שהרומאים אסור עלינו, זה, דיברנו אתמול בסוריים. כן, כפייה, כן. עונש יש בו רצון פנימי. אנחנו לא יכולים בגלל הרומאים, אבל יצא טוב. כי זה אחריות גדולה דיני ממון נפשות. אפשר לטעות. מלחמת השחרור היה קצין שבגד, הוציא אותו להורג. בסוף הוא לא בגד. טעו, טעו. ברנס. סיפור שלם, משפט ברנס. ישב בבית הסוהר הרבה שנים. יש הוכחות, אין הוכחות. זה לא דיני נפשות, אבל זה שבת בבית הסוהר הרבה שנים, גם הרקת בן אדם. מסות, הייתה שופטת, היה ירור, הוכיחה שהוא בסדר, הוציא אותו. אבל כל הערים שהחיים שלו נהרסו, גם הבריאות, גם זה. השופט שחייב אותו, השופט חיים כהן, כתב לשופטת, אני מודה לך שתיקנת מה שאני קלקלתי. עניו. וכשהוא מת ברנס, השופט הזה נשא את הארון. טועים לפעמים. היו משפטים בארץ, יכנס נשנים לבית הסוהר. אחר כך מצאו את הרוצח האמיתי. ופעם הכניסו בן אדם בבית הסוהר על רצח, ומצאו את הנרצח. אז יש סברה טובה לומר, סברה חזקה. טעו. טועים. עסקות טיעון, מכירים כל זה. איך קוראים לו הנשיא מה יהיה בית הסוהר? קצב. אי אפשר לקרוא הכל, זה אלפי דפים, עשרות אלפי דפים. ככה נראה שזה היה עוול. יש גם אחד רוסי בצפון, זדורוב. רומן זדורוב. זה לא... זה עוול. מה שעושים לו. אמנם הוא גוי. מה אכפת לי? אסור לעשות עוול לגוי. אני לא חייב לעשות חסד לגוי, אבל לא אסור לעשות עוול. כל פעם זה עולה שוב, כל פעם זה עולה שוב. ככה ממה שקראתי, גם כתבתי על זה מאמר אחד או שתיים. זה עוול. עושים לו. לא רוצים לחזור בהם, לא יודע מה, לא נעים.
יש לי חבר, איזה שוטר, רוסי. אמרתי לו, זה עוול. הוא אמר, נכון, אני יודע. אחד מהחוקרים, חבר שלי. דיברתי איתו בטלפון, שזה עוול. סגר לי את הטלפון, מאז הוא לא מדבר איתי יותר. אז זה לא שהורגים בן אדם, אבל אם יושב שנים בבית הסוהר, זה גם הרגת אותו. זה לא אחד, עושה הפגנת גוש אמונים, יושב בבית הסוהר שעתיים, זה דבר. גם עצרו נערים, נכון? בבית הסוהר, סבלו, חקרו, הוציאו אותם. אבל הנערים האלה נהרסו. והוא ילד קטן, נו, בן 16, מה אתה רוצה? זה לא... גם המונות, יש אנשים עניים. אבל בית סוהר, זה יותר חמור מבמונות. עם חקירות וזה. זה אחריות גדולה מאוד. אז הרומאים אסרו עלינו דיני נפשות. טוב מאוד. עד כאן היום.